אז כשלב ראשון בכל דבר, קודם כל נראה איך אנחנו מתקינים גוגל ארת ונלמד את הדברים הבסיסיים ביישום שיעזרו לנו לאחר מכן לנצל אותו ככלי לניהול מידע וידע. אז נרשום בגוגל גוגל ארת כמובן, נמצא לנו את האתר הבית של גוגל ארת ומאוד פשוט, דף בית אפשר לבחור אותו בעברית או בכל שפה אחרת, מאפשר להוריד את הגרסה הביתית שהיא בחינם או להוריד את הגרסה המתקדמת שעולה $400 לשנה, אבל נראה לי שאנחנו נלך על הגרסה הביתית. כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ על הורד, להסכים כמובן לתנאים, ומאותו רגע שלוחצים save file והקובץ יורד, כל מה שצריך לעשות זה next ורק לוודא שאתם לא מתקינים דברים שאתם לא רוצים כמו גוגל טולבר או כל דבר אחר. נעשה כרגע cancel, או מה שפה אני אוכל להראות לכם זה גוגל ארת אונליין שנמצא ממש בדפדפן, שבזה אנחנו ניגע יותר מאוחר, ותזכרו את הנושא הזה של גוגל ארת KML, ה-Key All Markup Language, שזוהי שפה בעצם מעין שפת תיוג של גוגל ארת, שאפשר ממש לתייג נקודות על פני כדור הארץ. ומה שאפשר לעשות עם גוגל ארת, אתם יכולים תמיד להיכנס לתוך האתר, מה שהדגשתי לכם פה, ולראות כל מיני דברים מאוד מאוד נחמדים, וללמוד מהבלוג הלא רשמי או כל דבר אחר. אז אחרי שראינו את התוכנה, אנחנו מוכנים להיכנס אליה דרך האייקון של גוגל ארת. פה בחרתי בממשק בעברית. עולה לכם כל הזמן טיפים מה אתם יכולים לעשות בגוגל ארת, אתם יכולים לכבות את זה, אני אישית מכבה את זה. יכולים לשנות את השפה דרך סרגל כלים, אפשרויות, ללכת לכללי, לשנות שפה ולעשות אישור. כמובן שצריך לעשות ריסטארט של היישום בשביל שהשפה תיקלט. אז בואו נכיר טיפה את היישומים שיש לנו, את האפשרות שיש לנו פה בתוך גוגל ארת. נתחיל קודם כל מנושא השכבות. בשכבות פה אפשר לבחור מה אתם יכולים לראות על גבי התבליט של גוגל ארת. זה בעצם התכסית. אתם יכולים לראות דברים גיאוגרפיים שהם קשורים לרשת, כמו פנרומיו שעל זה אנחנו נדבר, ויקיפדיה, דברים של national geographic ועוד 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 דברים. זה גם כל הזמן מתווסף, אז כדאי תמיד להסתכל. כבישים, בניינים תלת-ממדיים, מסגרות ותוויות, המון דברים, ואת פני הקרקע, זה נותן לנו בעצם מעין תצוגה תלת-ממדית. אוקיינוס, שזה נותן לנו אפשרות לרדת מתחת לפני המים, ועוד דברים רבים. פה במקומות, זה יהיו מקומות שאתם יכולים למצוא או שהעליתם, או קבצים שאנחנו נדבר על זה אחרי זה. חיפוש, אפשר לחפש כל מקום שאנחנו רוצים, אפשר לכתוב באנגלית, הנה אפשר לרשום תל אביב ולחץ Enter, אז ייתן לנו תל אביב ישראל, אנחנו כמובן נעשה את דאבל קליק, וזה ייקח אותנו ישירות לשם. אוקיי? אפשר כמובן לרשום גם בעברית, ירושלים למשל, ירושלים ישראל, והוא ייקח אותנו לירושלים. זה לגבי הדברים שיש לנו מסביב. בשביל להיכנס זום יותר פנימה אנחנו נשתמש בגלגלת של העכבר בשביל לעשות זום פנימה, זום אחורה, דאבל קליק על הנקודה שאנחנו רוצים, תעשה גם כן זום אל הנקודה, דאבל קליק ימני, תעשה זום אאוט על הנקודה. אם אנחנו נלחץ על הגלגלת ונזיז את העכבר, זה ייתן לנו אפשרות של טילט, שזה בעצם הטיה של המצלמה שבה אנחנו צופים, וכמובן אפשר לשחק עם זה כל הזמן. מאוד מומלץ לראות את הדברים
לאו דווקא מלמעלה, ישירות מזווית של 90 מעלות, אלא לתת טיפה טילט בשביל שניתן לכם פרספקטיבה קצת יותר טובה להסתכל על דברים. פה למעלה יש לנו סרגל כלים שאפשר לראות כל דבר מהו על ידי טולטיפ. אוסף סימון, זה ממש, אני רוצה לקחת עכשיו לאסף לנס ציונה, להוסיף לזה משהו לרשום, זה סתם סימון, אז יהיה פה, זה נותן לי את הקווי אורך וגובה. אפשר להוסיף פה, לשנות את הצבע של התווית, אפשר לשנות את הצבע של הסמל, להוסיף עוד דברים, כיוונים, שעה, דברים שאפשר לשחק בהם. אפשר לשנות את הגובה, אפשר הרבה מאוד דברים לשחק בשביל בעצם לאפיין לנו את הנקודה הזאת. יכולים להוסיף מצולה, שזה בעצם אנחנו לוקחים שטח, בוחרים אותו ומשחקים איתו. זהו שטח שאנחנו יכולים לסמן בשביל להגדיר עיר או כל דבר אחר. יכולים גם לעשות נתיב, שהנתיב יכולים לשחק איתו כל הזמן, ללכת איתו ממקום למקום, לשחק את מה שאנחנו, לעשות מה שאנחנו רוצים. כמובן גם לא, אנחנו יכולים לשנות את הצבע לדברים קצת יותר בולטים מאשר לבן, ויכולים לאפיין אותו עם הגבהים, סגנון, עם התיאור, לספר מה אנחנו רוצים. מלבד זה אנחנו יכולים להוסיף שכבת על, שבשכבת על הזאת יכולים להוסיף עוד תמונה או כל דבר אחר, או קובץ שיושב מעל גוגל ארת. למשל, אם יש לי תמונה יותר מדויקת של הבית שלי בכל מקום, אני אוכל לשים את התמונה ולעשות שם נתון יותר מדויק. אין לי דוגמה לזה. אפשר להקליט ציור, שזה ממש לוחץ פה על רקורד, וכל דבר בעצם שאני עושה אני מקליט. אפשר גם להכניס סאונד לעניין ולהקליט את כל מה שאני עושה. מסיים, עושה פליי, זה פשוט מאוד הקליט אותי. אוקיי. יש לנו אפשרות פה לעשות סיור היסטורי. שסיור היסטורי זה בעצם פתח לנו פה סרגל זמן. אני יכול ללכת אחורה בזמן וזה פשוט יראה לי תמונות מהעבר של אותו מקום. אני חושב שבארץ קצת פחות רלוונטי, וניקח מקומות, למשל אירופה או דברים כאלה, בטוח שיהיה אפשר למצוא דברים מעניינים. ויש לנו אפשרות להציג את אור השמש לפי איזה שעה שאנחנו רוצים. ככה יהיה לנו את התאורה, ככה נותן לנו קצת משהו יותר אמיתי לדעת דברים בזמן אמת. אוקיי, נחווה גם את זה. אוקיינוס, יותר נכון ימים, אפשר להיכנס לתוך הים ומתחתיו. בים התיכון זה לא ייתן הרבה. עוד דבר שאנחנו יכולים לשחק פה בתצוגה, יכולים לשחק עם הגודל של התצוגה, יכולים להוסיף רשת, מפת סקירה, שנראה בדיוק איפה אנחנו, ואפשר גם לרוץ מהר על פני כדור הארץ. אפשר להוסיף תמונות היסטוריות, ואפשר לעשות עוד הרבה מאוד דברים. צריך פשוט לשחק פנימה, ויש בוא נגיד, יש אפשרויות לעשות כמעט הכל. טוב, זה גוגל ארת הבסיס. כמובן שיש עוד הרבה מאוד דברים שאפשר להסתכל בהם ולשחק איתם. ודבר מאוד מאוד חשוב שכדאי לעשות זה שאם כל דבר שאתם עושים ומשחקים איתו, אם אתם יוצאים, תשמרו את זה.